אמא אמרה לי דני, ילדי הוא גיבור ונבון, ילדי לא יבכה אף פעם כפתי קטון. אינני מוכה אף פעם, אינני תינוק בחיין, זה רק הדמעות הן בוכות בעצמן. פרח נתתי לנורית, קטן ויפה וכחול, תפוח נתתי לנורית, נתתי הכל. נורית אכלה תפוח, הפרח זרקה בחצר, הלכה לשחק עם ילד אחר. אינני בוכה אף פעם, גיבור אני לא בחיין, אך למה זה אמא, למה בוכות הדמעות בעצמן? אך למה זה אמא, למה בוכות הדמעות בעצמן?